ברוכים הבאים לעשרת הרחובות הגרועים בתל אביב. כמו תמיד, נקודת המבט שלי היא של בן אדם שלא נוסע באוטו, או לפחות לא נמצא כרגע בתוך אוטו. יש מספיק אחרים שכשהם חושבים על תל אביב, הם חושבים על נהיגה, פקקים וחנייה. אז מה הם 10 הרחובות והדרכים בתל אביב שהכי דורשים מהפך? במקום העשירי, שדרות שאול המלך, רחוב כל כך מבוזבז, שהמיקום המיוחד שלו מלא בפוטנציאל של תנועה מזדמנת של הולכי רגל, מתחנת הרכבת למרכז העיר, או למקומות כמו איכילוב, בית המשפט, הקריה. אבל על המדרכות של שאול המלך יש הרבה מרחב בלי הרבה תוכן. רוב החזיתות אטומות, שממה. אין פה כמעט מקום לעסקים קטנים לצמוח. ומה ששורד באזור הזה זה מסעדות גדולות ויקרות, שמשום מה ברובן נראות לי מפוקפקות. ספריית בית אריאלה, שבה אני מקליט עכשיו, נמצאת במתחם התרבות, יחד עם הקאמרי, האופרה, מוזיאון תל אביב. המתחם הסטרילי הזה נבנה בשנות ה-70, בניתוק יחסי מהעיר, לפי עקרון הפרדת השימושים ששלט אז. שימושי ציבור פה, מגורים ועסקים לא פה. עם כל ההגבהות, המדרגות והחומות, נוצר מין מקום מנוכר שלא מזמין אנשים לעבור בו בלי שתהיה להם סיבה טובה. ובמיוחד בערב, כשיוצאים מהקאמרי, צריך ללכת עד אבן גבירול כדי להרגיש שאתה בעיר. האפקט חזק במיוחד אם משווים לכיכר התרבות שאת מיקומה קבע גדס בתוכנית המתאר הראשונה של תל אביב, במפגש 3 השדרות, במקום הכי מכובד בעיר. בתפנית של גורל, הרחבה מול בית אריאלה הפכה למקום הכי חשוב בארץ בשנתיים האחרונות. אבל הרי סביר להניח שאילו כיכר רבין לא הייתה סגורה להקמת תחנת רכבת קלה, כיכר החטופים כנראה הייתה קמה שם, במקום מרכזי וגלוי לעין, ולא במתחם המופרד והנסתר הזה באמצע שאול המלך. ומה לגבי הרחוב עצמו? השדרוג כביכול של שאול המלך נמרח כבר שנים, ולא באמת ישדרג שום דבר. נת"צ, יוק. שביל האופניים שנסלל מחדש, בדיחה. בצומת החדש עם בגין, שאול המלך מתרחב ל6 נתיבים בכיוון אחד. מה, יש פה עץ? אין בעיה, נסלול סביבו. טוב, אני מניח שצריך להגיד תודה שלא קרתו אותו. ובניגוד לדוגמאות אחרות שנראה בסרטון הזה, זאת לא איזו ירושה מדורות קודמים. זה תוואי רחוב חדש שעכשיו בהקמה. לא רחוק משם, המקום התשיעי, שהוא הרחוב הכי פחות אהוב עליי בלב העיר, רחוב יהודה הלוי, ואני מתכוון לחלק הצפון-מזרחי, מאבן גבירול עד רחוב הרכבת. אני שונא לחצות אותו, כי הוא רחב, אפשר לנסוע בו ממש מהר, ותכנון הרמזורים מתייחס ליהודה הלוי כאל דרך מהירה, ולכן לחכות לחצייה לוקח נצח. לא סתם לב העיר מתחלק למה שממערב ליהודה הלוי ופאתי לב העיר שממזרח. להבדיל משאול המלך, יהודה הלוי עומד לעבור שדרוג אמיתי, אז אני מקווה שברשימה הבאה הוא כבר לא יופיע. אגב, ההמשך של יהודה הלוי, מרחוב הרכבת עד נחלת בנימין ופארק המסילה, כבר עבר מהפך אדיר שסיפרתי עליו בסרטון המהפך של תל אביב. גם בקטע הזה יש את הבעיות שלו, אבל אין מה להשוות לאוטוסטרדה הנוראית שהייתה פה עד לפני 10 שנים, והפרידה בגסות בין מרכז העיר לדרום העיר. פעם הקטע הזה של יהודה הלוי היה הרחוב השנוא עליי בכל תל אביב. אגב, הדירוג שלי רגשי וסובייקטיבי. לא תהיה פה איזו שיטה מדעית לדירוג. הרשימה הזאת משקפת את דעתי ברגע זה. אם תשאלו אותי מחר, אולי הרשימה תהיה אחרת לגמרי. ולכן יהיה פה ייצוג יתר לאזורים שאני חווה אותם הרבה. אבל אנחנו נבקר בכל חלקי העיר. גם בצפון, גם בדרום, וכמובן במזרח. למקום השמיני בחרתי רחוב שרוב הסיכויים שלא שמעתם את שמו. אוסוולדו ארניה. למה אני טורח להזכיר רחוב באורך 100 מטר שמחבר בין ה4 לחשמונאים? כי אני יכול. וכי אני לא יכול לחשוב על מקום גרוע יותר בתל אביב מבחינת היחס בין כמות האנשים שהולכים פה לבין השטח שמוקדש להם. רוב התושבים, העובדים והמבלים ברוב השרון המונטיפיורי מתניידים ברגל או בתחבורה ציבורית. אז יש פה המון בני אדם ביום ובלילה. ולמה רחוב כזה זעיר צריך 3 נתיבים לאותו כיוון? פשוט כי הוא מנקז אלפים רבים של מקומות חנייה מהכביש התת-קרקעי של שרונה. וכל מגדל שנבנה מוסיף עוד מקומות חנייה, במקום להסתפק במה שיש. זאת כמות חנייה פסיכית, שהיציאות מתל אביב לעולם לא יוכלו להכיל. מי שיוצא מפה ממילא ייתקע בפקק בחשמונאים, ואחר כך בבגין, ואחר כך באיילון. זה שהכביש כל כך רחב, שבקושי נשארת מדרכה, לא עוזר לאף אחד. זה רק מזיז את הפקק.
מה זה כן עושה? הופך את המקום לדי בלתי נסבל להליכה ולשהייה. מי שרוצה להיכנס לכיכר גבעון, צריך ללכת על המדרכה הזאת. טוב, אז גם במקום השביעי יהיה רחוב של 100 מטר, אבל גם פה יש סיפור. רחוב השחר הוא כביש רחב ומכוער בטבורה של אחוזת בית. בכלל, כל הסביבה של מגדל שלום היא פצע בלב תל אביב, עם הכבישים המנוכרים משני הצדדים שלו, אחד העם ומונטיפיורי. וכמובן, הגדרות מתחת למגדל. זה כל כך לא תל אביב של היום. האזור הזה הוא מסע אחורה בזמן לשנות ה-60, שמגדל שלום החליף את גימנסיה הרצליה. הכבישים הרחבים האלה הם בעצם הכנה לתוכניות לסלול אוטוסטרדות שיחצו את תל אביב, עם מחלפים במרכז תל אביב ועל חוף הים. בתוכנית משנות ה-70, אחד המחלפים היה ממש סמוך לפה, מחלף על השטח של בערך כל נווה צדק, שהייתה שכונת עוני מתפוררת ומיועדת להריסה. נווה צדק שרדה, אבל שכונות אחרות כמו מנשיה לא. 50 שנה אחרי, המקום הזה עדיין נראה כמו עיר בטראומה. אף אחד לא יחזיר את גימנסיה הרצליה, אבל לפחות תתקנו את המרחב הציבורי סביב מגדל שלום. בשביל המקום השישי נטוס צפונה. נדעה מעל מועמדים טובים אחרים לרשימה הזאת, כמו דרך נמיר, סדרות רוקח, סדרות קקל ורחוב שי עגנון. אבל אנחנו ננחת בסדרות לוי אשכול. כי אמנם שדה דוב בוטל, אבל איכשהו עדיין יש פה מסלול נחיתה. הנך נוהגת בשטח עירוני, אומר השלט. ונראה לי שמישהו טעה בשלט. ככה לא נראה שטח עירוני. אם צריך לשים שלט כדי למנוע נסיעה ב-80 קמ"ש, השלט לא יעזור, הבעיה היא בכביש. באיזה עולם כביש שמשרת רק כמה שכונות, צריך אותה כמות נתיבים כמו דרך נמיר, הדרך הארצית שעוברת ממש במקביל אליו. בגלל דרכים כמו לוי אשכול ונמיר, השכונות הופכות לכלא מוקף חומות, ומפנות את גבן לכבישים. כי מי רוצה שהילד שלו ירוץ לכביש הזה? אבל החומה שכביכול מגינה מהכביש, גם מפרידה בין השכונה לבין בתי הספר, המתנסים, החנויות והפארקים שמעבר לכביש. והקושי לחצות את הכבישים האלה מסביר למה בעבר הירקון רוב האנשים מתניידים ברכב פרטי. אבל לוי אשכול מתסכל במיוחד כי עובר בו אוטובוס כל 2 דקות בזכות הקווים הרבים שיוצאים ממסוף אזורי חן, מסוף קריית חינוך ומסוף האוניברסיטה. ובכל האינסוף נתיבים האלה אין לאוטובוסים שום עדיפות. ממערב לפה בונים עכשיו את רובע שדה דוב, עם הקו הירוק של הרכבת הקלה. וזאת הזדמנות ליצור מקום הליך יותר, למרות שלא הייתי סומך על הדמיות שככה נראית בין רכבת קלה. האם רובע שדה דוב ישפיע לטובה גם על השכונות הקיימות? האם מתישהו בלוי אשכול תהיה חזית מסחרית, או לפחות נת"צ? עוד מעט נגיע לדרום העיר ולמקום החמישי, אבל קודם, הביטו למעלה. איפה עוד יש צמרות מרהיבות כאלה עם שורשי אוויר מהממים? איזה צל מדהים על כל הרחוב הזה. מזהים? ועכשיו תסתכלו למטה. אני לא מסוגל לכלול את שדרות עמנואל הרומי ברשימת הרחובות הגרועים, כי תראו איזה רחוב מדהים, אבל לא יכולתי להתאפק להזכיר רחוב שכל כך לא מנצל את הפוטנציאל. מי נהנה מהיער הטרופי הזה? במקום שילדים ישחקו פה בין העצים. מוסך פרטי מוצל, לגמרי בחינם. בלי לשלם על המוסך הזה לא שכירות ולא ארנונה. כלומר, ברור שהם משלמים שכירות וארנונה על הדירה שלהם, אבל גם אני משלם את אותה ארנונה בדיוק על הדירה שלי, בלי שאבוא בדרישה להקצות מקום נוסף מחוץ לדירה במרחב הציבורי לאחסון רכושי הפרטי בחינם. מילא שיהיה ברחוב הזה נתיב תנועה. מילא שתהיה פה חנייה. אבל חנייה בניצב שתופסת מקסימום רוחב כביש, מקום שהיה יכול להיות מושלם למשחקי ילדים, הוא מקום מסוכן לילדים. ובטח לא תופתעו לגלות שגם על המדרכות חונים. איזה אוצר זה צל? כמה העצים האלה עצומים שביניהם נכנס נתיב ושתי שורות חנייה בניצב, ועדיין הצמרות נפגשות זו עם זו. אני לא מכיר עוד מקבץ עצים שכזה. אם היה פה דשא, מתקני משחקים, ספסלים, שולחנות, זה היה המדרחוב הכי יפה בתל אביב, או הסדרה הכי יפה בתל אביב, איך שלא תקראו לזה. אבל אני שמח שלמכוניות לא חם. אגב, החלק הסמוך לכאן של רחוב ארלוזורוב עומד להיות מדרחוב ברובו, בזכות הרכבת הקלה. האם דווקא עמנואל הרומי יישאר מאחור? טוב, נחזור לרשימה ולמקום החמישי. כנראה שיש כמה דרכים בדרום העיר שמגיע להן להיות ברשימה הזאת,
כמו קיבוץ גלויות ובן צבי, אבל במקום החמישי שלי, רחוב שלבים. ציר היינריך היינה, שלבים, אליפלט, זה אחד המקומות הכי נגישים בתחבורה ציבורית. לא רק שעובר בו אוטובוס כל 40 שניות בכל כיוון, ולא רק שהקו האדום עובר במקביל, כמה דקות הליכה, אלא ממש מתחת יעבור קו מטרו M2 עם 3 תחנות לאורך הרחובות היינה ושלבים. ובכל זאת, לאחרונה שלבים נהיה אוטוסטרדה. ותופתעו לגלות שהוספת נתיבים לא פותרת פקקים. לפי מה שהבנתי, למרות שהיום המדיניות בתל אביב היא כבר לא להרחיב רחובות, את שלבים ואליפלט הרחיבו לפי תוכנית ישנה, שבה כבר הפקיעו חלקות, ומכוח האינרציה הרסו את כל הקו הראשון של המבנים. וכשאתם מסתכלים על המבנים הראויים בתמונה הישנה ושואלים מה יש פה לשמר, התשובה היא לא את המבנים עצמם, אלא את קנה המידה האנושי של הרחוב. זוכרים את נווה צדק שרק במזל לא הספיקו לשטח אותה? אז לשכונות אחרות היה פחות מזל. כדי לשמור על רחובות בקנה מידה אנושי, לא חייבים להשאיר את כל החורבות. כשחושבים על חוויית בני אדם לפני העברת נפחי תנועה, גם תכנון עירוני מחדש יכול להיעשות בקנה מידה אנושי. אבל בשלבים זה לא קרה, ואחרי שלבים הורחב גם ההמשך שלו, רחוב אליפלט. אני חושב שהוא הורחב בערך פי 3. המצחיק הוא שאחרי שכל המבנים והעסקים הישנים כבר שותחו, העירייה קלטה שאין מה לעשות פה עם 6 נתיבים, כי ממילא דרך יפו וכביש הטיילת יהיו צווארי בקבוק למי שעובר פה, אז ברגע האחרון הורידו 2 נתיבים מהתוכנית, והפכו אותם למדרכה שאפשר לעשות עליה צעדת פילים, ועוד נשאר מקום משני צידי הרחוב לשני שבילי האופניים הכי רחבים בארץ. בסופו של דבר, הרס המבנים היה לחינם, כי אני לא רואה איך רוחב זכות הדרך הזה תורם למישהו, חוץ מלהפוך את המדרכה למזבלה, או למגרש חניה נוח במיוחד כשיש משחק בבלומפילד. המשך הרשימה בסרטון הבא. מה הם לדעתכם 4 הרחובות הכי גרועים, או הדרכים הכי גרועות של תל אביב? ככל שאנחנו עולים בדירוג, הדרכים נהיות פחות נעימות ואווירות להולכי רגל. לשלבים קשה לקרוא רחוב, כי רחוב זה מקום שיש בו מגורים, תעסוקה ויעדים אחרים, והוא נועד שילכו עליו, שיחצו אותו ושישהו בו. ודאי שיש צורך בכבישים כדי לחבר בין מקומות רחוקים, אבל הם לא צריכים ליצור כזה חיץ בתוך העיר, כזה מקום מנוכר ושומם, במיוחד כשהוא משמש גם כציר תחבורה ציבורית ראשי. האוטובוסים מקיאים את הנוסעים על מקומות כמו שלבים ולוי אשכול, ומה הנוסעים אמורים לעשות כשהם פה? איך לדעתכם צריך להיראות מקום שנעים לחכות בו לאוטובוס, ביום ובלילה, בגשם ובשרב?